רגע, מוטי, מוטי, אחרי זה יהיה לך תמונות יפות, מוטי. אחרי זה חיים יוציא לך קליפ, אני לא רוצה להגיד בקול איך הוא... למה פתחו את האולם? תכניס את האנשים שלך. נו, נכנסו פה לאולם כבר. Thank you.
בושי. בושי, אתה רוצה לסדר לי את האינר שלי? בושי,
никогда нет. Потому что такой ситуации с палестинцами сейчас никогда нет. Тяжелая ситуация. А что там с Иорданией? Что требует двух государственных народов. Невероятное притеснение палестинцев израильтянами. Но для него он очень нелиберальный. Быстрее. Начало? Thank you.
Когда-то играл давно. Чего, ты же вспомнил. Ну что, поехали.
היי. מוירי ורבויסאי, נתחיל את המעמד החשוב והנשגב הזה בתפילס ארוויס. Trust that you can have no bosom based over Yasman, where I found him, found him, Vishim, Grosso Boy. Scarlet, we scar, they shame Rabo. Beyond the work, you was beyond the Yasman, because we care of Meshiche. Behaye, and we made him right to base oil bagger of the man called him Romania, Shame Rabo, Borach, Lamo, Mayo is Borach, which I was Bob's room in Snazi. Sadovis, I live Salosh, when a good job, Rico. Yellum Galbaros, of Giraz, the Jibros of Nechem, Mosad Amiron, beyond Movim, Romain, Rabron, Liashim, Ramosi. אדוני אישי, המלך יעננו ויהיה עם קורנו, ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לא אילום ועד, ברוך אתה אדוני אלין מלך אילום אשר בדבורים הר ורובים ברום. ובזה אשר מסונם שאני הייתי מחליף סזמנים, סעדה סקר חומר מישמר, או ישראל מוקי הגרצוין וברוים, ולא לגלום נראה שוב ראש, אמני אמה ויהיה מי ולא אילום עבדים לנו את פי שמי. אל חי וקיים תעמדים לכל אין לבית בורתו אדוני אמרי ורובים אבל סוילום בית ישראל אמרופתו תוירו מצוויס חוקים ומשפטים איזון לימדתו על כי נאמנו אלין משרווינו וכמינו עשר בוקר ונשמח בדברי סלמות תוירו סכו מצוויס אלין לבית קיים חיינו ויוחמינו והם נגיעם אב לילה ועבוס חל תעשם אין לילום בורתו אדוני אוי ועמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלך ישראל. ואוהבת איס אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אוי הדברים האלה אשר אנוכי מצווה בך היום על לבבך ושננתם לבניך ודיברת בום בשבתך ובישך ובלכתך ודרך. שוק בחוף כמך ושוטם לא יסעל ידך ויוטי תופס בניך. סבתום המזוזויס בסך רוב ושורך בו יום שמויית שמון צבוי ישאי שרנו יחים מצאה ועסכם היום האבו סנו אלי יחים לא בדי בכל לבבכם בכל נאפשכם נוסעתם את חלדו סבתו שומרו לכם נפתה לבבכם סבתו עדתם למחים שתפסם לכם חלדו למחים נוסעתם ביום התור סבתו לכם סמתם אס דבורי אלה על לבבכם מן ירבו ימיכם ומי בניכם אדם אשר נשבע אדוני להבשיכם נשיתם כי מה שמיים על הארץ ויאמר אדוני אדוני אלוהיכם אמס, ומנקודו איזה וכם אלינו כאן אלינו, ואיזלוס ואנחנו ישראל עמו יעבדין, מי אמנך מקלין כל מקלו עצמי אלה, הנפחו לא נצרינו ועם שאלים כמו לכל אוהב נפשינו, או יסגדו לסעד אחרי גרניסים ונפלו יסעדים, מספר סום נפשינו בחיים, סום מדרג לין מדרחינו במסמין ועם כנין לקוס עלינו, או יסלו ניסים כמו פרס, או יסמו יסים בעד מדרחם מג בבוס גלפורם צריכים את זה עמסרן, דרחם לחיר סל מעבון מגזי עמסוף, עזרו את פעם זוינים, זוינים זדיבה ורואו בון גבוס, זה שמה שמוי. ומלכו סיברוצן קיבלה עליהם, מוישו בני ישראל, לכון השירו, ושמחו רבו ויומרו חולו, מיכם מרבל מעד, נוי מיכם מרנת בקודש, נוי רוסי, לא יישא איזה ואל מחוס רבו, נוי רכם למוישה. זה העליון ומורו, אדוי נויים לך לנבד ונמה כבוד אדוי סייקו, יפגעו למעט חוזק מנו. ברוך אתה אדוי נוי גו על ישראל, אשכבין אמנו, שלום עמדין מלכין, חיים טועים שלום ורואי סולאים סוגר שלום ערב, סגנין ביצה טועים ומפנרו, בואי שאין אמר למה שמר, מגבדין ועצמנינו, אבדר ובחב רבים ועצמנו, מרצין ועצמנו, כשמרין מצלינו. גאי מלך אנו ברך, משמרות עצמכם שמרות ועדלים, ברוך אתה אדוי נוי, שמר עמו ישראל, לא עד, סגד ועסקר די שמי רבו, ביום הדיברו כירוס ויאמר רוסי, ויאזמר בקונו ויקר המשיחי, בחייך אני ואומר עם חי לכל בית ישראל בהכל ובזמן קורא ואמרו אמן יש מי רבו מבורך לעולם ומה יסבורך לילו לילו מכל בכל סוף ושירו סוף שברו סוף נחם מוסד אמירו ויולמו ואמרו אמן
גדל ויזכה די שמי רבו, ביום מדי ברוק ירוסי וימלך מלכוסי, ויעצמח בקורני וקרב משיחי, בחיירן ובימיכן וראי את כל בית ישראל, בעגול ובזמן קורי ואמרו אמן, יהי שמי רבו מבורך לעולם ומומי אסבור, שטרס בו אבסורי ממסנסי, וסעדו וסעלו וסעלוש וניקוד שבריחו, לילו לילום כל וחוסו ושירו זאת שברוס ונחם עושה דמי יום ביום ובים, רומן, סקר בלץ לא יסוי נבוס ונחל בישראל, קודם אבין די בשמי ויערבים, רומן, יהי שלום רבו משמי וחיים טוב ומלין וכל ישראל, ואם רומן, אוי זה שלום ממרואים ובי, אז שלום לין וכל ישראל, ואם רומן, שיר לאמר לו, זה סנמני ועזר עזמי, אמן לו ישמי אמרו סלין, תמדג לך שם רחום, נמל שם שם ישראל, אנו שם רחם, נצל לך לנמך, אם השם שלה כמו בלילה, אנו שמרו נפשך. אדנו ישמור צייסחו, ויחו מיעתו ועדו אילום, קדיש יוסים. אמן. אמן. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. לין לשבח לאדוני הכולו, שיש גדול לצברי שלו, שאין גרץ ולא יסומנו משפרי סעדומו שלו, יסום כן גרם לין כל המוינום. שאנחנו קוראים משטח ומועדים לפני מלך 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 קוסם סאוס גאנ נים נכן וועט נער מא וואי יא דו נעלע מלך אל קלאט וואי מיר יא נע גאד דש מא יא גאד
Thank you.
שעתו ונוינו שומחו kovovosi vaik bashem tsvogoy zvamishva vivu kayla kudo vovovoy vi migdash bitdu voku vi burie ato ashe המלך הכל אוהב zusammen wenn sie kennen mit sich ay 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 ive yo wo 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 ma shabo nay du musst mir nay schon und mit mir ich nay es rein nimm soll es mich und bin lilo ba shaimen wenn ich is koi alle zusammen satu mi venisco ise machis mach moise bematnas bematnas elko koidesh heilige shabbes shabbes koidesh heilige shabbes vi shavavavavs koidesh vi lechtige shabbes vi shabbes koidesh Lechtige Shabbat Oy, vey, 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 Shabbat Koidesh Oy, yeglige Shabbat Y Shabbat Koidesh Oy, yeglige Shabbat Oy, vey, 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 Shabbat Koidesh Oy, yeglige Shabbat We Shabbos Koidesh, we Lechtige Shabbos.
Shabbat. Tidai in a rabba ma yilige Shabbat. Tidai ma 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 yilige Shabbat.
Yuai Nainaini Besoir Seichu Vidabai Klibai Yini Bemitzvoi Seichu Viachait Levovaine אתם שרים אוי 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 תוירו וואי
Thank you.
Toiru, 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 age doishu. Ya toiru, koileles, tola toiroi, chebu oilom, mila toiru, koileles, tola toiroi, chebu oilom, mila toiru, koileles, tola toiroi, chebu oilom, mila toiru, koileles, tola toiroi, chebu oilom. Ya toiru, koileles, tola toiroi, chebu oilom, mila toiru, koileles. Ya toy ru koileles kola toy voy shebu oyla Thank you.
zi mi va hasid vrino yogli Oh, no.
da da moy vay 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 di da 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 moy vay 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 hoy kha moy yela hoy ma say khu di da ma hi dai ve si sma be ma say khu da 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 moy vay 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 da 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 moy ge ma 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 ve yoy mri le khob bo vay vay i khoy say khu da ma hi da ve ta de ko a mi say khu da alcohol mas hey khu ele la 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 hoy vay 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 hoy vay hoy vay hoy ye vay ele la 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 Oy be ye ve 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 mi kdo ye she Tri bom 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 Ti do moy ti is a koy lu bo bo ni ha ha va se ye ni so Ti do e ra ye ra Tri do e bom bom Tine do e ro mo e ba mo mo e ro Tine da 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 Tine da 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 E bis kis a ko mo ba mi yo mo e ti Yo e ti yo bo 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 yo e Poi vai Yo e le te di te di na di di Che tu do e sa yo e me la do e na kulam yahad lovoni yafe maot hoy vay hoy vay do vay vay lo mas pik lo mas pik aser se my chil be khavre itoreru tire da era tire da ya may da ma iva be say it never back di na hai ni hele da la da da hai da da hai da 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 poi oi
hitu noe shayoi la goe da יצא שיר חדש לפני שבועיים, מוטי ויזל ביחד עם מקהלת מלכיס ופיחס ביכלר. השיר הולחן דרך הרשי ויינברגר, אני רוצה לשיר את זה, מילים שמאוד מתאים לעשר עשר ואת שיר. פיחס, דקה. בשם השם, ברכנוכם מבייס השם. אנחנו פותחים עכשיו את המעמד הגדול
של סיום השס משנייס דף ליואים של המפעל הילומי שאנחנו נמצאים כאן ברשוס מורונו ורבונו גדוי לישראל אדמוירים ראש הישיבס דיונים מוירוי רואה כולם ביחד שליטה באו להשתתף כאן במעמד הגדול של סיום המשנייס לא בכדי זכינו בזמן קדוש כזה כפי שכולנו שמענו את שירי היום עם הנרואים אלו מוררי רגש של תפילו עסק דוישים דווקא בזמן כזה זכינו לסיים את דף היום עם משנייס והזכויות הגדולות יותר שרבבות אלפי יהודים קיבלו על עצמה מחדש להתחיל במחזור הרביעי ללמוד את המשנייס ובעזר השם לסיים תוך שנה את כל השיש הסדרי מישנו מוירי ורבוי סי ברשוס גדוי לתוירי וגדוי לאחסידס היושבים כאן על במה חשובה זו ובעזרת השם יבואו גם להשתתף בהמשך הממד יש לנו לילה ארוך בעזרת השם שאנחנו נשמע את הסיים את ההתחולה פרקי שירה וניגוני סיירוס ללאוידויס לשם מסבורך על שזכינו להגיע לממד כזה אבל מוירי ורבוי סי אני חייב לשתף אתכם במשהו אישי שקרה לי בדרך במהגיעיני לממד זה יש בחור אחד שהוא קיבל על עצמו לפני שנה ללמוד את כל המשנייס דף ליום בזכות המפעל הקדוש הזה והוא רצה להשתתף בממד הגדול הזה אבל היות שהרבא שלו נמצא בחוץ לארץ הוא חסיד פשבורסק, אז הוא נסע לבלגיה עם ההורים שלו, להסטויפף בצייל קוצ'וי של כבוד קדוש הסדמה מפשבורסק שליטה. אמר לי המחנך שלו שהוא ידע שהילד הזה נסע עם ההורים שלו, והוא למד את כל המשנייס, שהילד הזה היה לו פקיאס בכל הנלמד בגימורה, מתישהו מסר שיעור, ילד זה ידע בהלכס טרס, קודשים, ביבומס, מאיפה הידע שלו, שאל המחנך שלו. אמר לו מוירי ורבו ישעיה, הילד הזה קיבל על עצמו ללמוד דף ליום, והוא עמד בזה, ואכן הוא לא משתתף כאן, אבל כמו הילד הזה, יש אלפי ילדים, שמקשיבים לנו עכשיו גם כן בשידורים של כל העולם נמצאים ומשתתפים עמנו בשמחה ובעזרת השם אנחנו נזכה לשנה הבאה שרבבות הילדים שקיבלו על עצמם להשתתף ללמוד את הדף היומי ישתתפו בעזרת השם עוד שנה ויהיה להם גם אותה פקיאס של אותה ילד אנחנו נזכה עכשיו לשמוע דברי מורונו ורבונו גדוי לישראל. נמצא איתנו הגאון הנודע רבי יצחק דוד גרוסמן, מגדוי למקרבי התשובה בדרנו, מה מתאים בעשרת ימי תשובה שיבוא במעמד קדוש זה, בו קיבלו עשרות אלפי יהודים, ילדים ובחורים ואברכים ומבוגרים, קבלה לסיים משנייס תוך שנה שישמיע בממד קדוש זה דברי ברוכה ברשות מרנן ורבנן ורבותיי גדולי ישראל רבנים ראשי ישיבות אדמו"רים ברשות ידיד נפשי המייסד והיוזם
של הדבר הנפלא ביותר שאנחנו זוכים ללמוד את המשניות יום יום, הרב החוסיד רב שמואל אלפרין, שיחיה, שכולנו מברכים אותו מעומק הלב, שהשם יעזור, שיצליח בכל אשר יפנה. אני נזכר באביו המיוחד, רב רפואל אלפרין, והאימא בטי. רב רפואל אלפרין, מי שהכיר אותו, היה יהודי שמסור בלב ונפש לכל דבר שבקדושה. אבל באופן מיוחד הוא אהבה דוגמה לכל יהודי בכל העולם. איך אדם יכול לקחת את עצמו ולהיכנס ולהיות תלמיד חכם עצום בכל חדרי התורה. אני זוכר את השנים שהיה סגור ולומד תורה יומם ולילה. רואים את הספרים שהוא חיבר, את ההישגים שהוא השיג. רב רפואל אלפרין זכרונו לברוכו, אפשר להגיד אפילו זכר צדיק לברכה, כי הוא היה דוגמה להרבה הרבה אלפי יהודים, איך שאדם יכול בעמלות לשנות ולהיות, אי אפשר לתאר, תלמיד חכם עצום בכל חדרי התורה. אני בטוח שנשמתו שמחה כאן לראות את הבן שלו, רב שמואל, במשפחה, מפיצים את תורת המשנה בכל העולם. יקיריי ואהוביי, אנחנו נמצאים עכשיו בעשרת ימי תשובה. הנביא אומר, דירשו את השם בימצאו, כי ראו ביותו קרוב. אומרת הגמרא, אלו עשרת הימים בין ראש השנה ליום הכיפורים. בימים האלה בורא העולם קרוב אלינו. דירשו את השם בימצאו, נמצא, כי ראו ביותו קרוב. מה יותר נחת רוח שאנחנו יכולים לתת לבורא העולם במעמד הזה שאנחנו נמצאים כאן, שכל כך הרבה אלפי בחורי ישיבה, אלפי בלבטים, מקבלים על עצמם ללמוד יום יום את המשנה, שהיא הבסיס של כל תורת תורה שבעל פה. כל התורה שבעל פה, הבסיס הוא המשנה. המהר"ל קורא לזה היסוד, יסוד הברזל, שכל תורה שבעל פה זה המשנה. עליה מבוסס כל התורה שבעל פה. יקיריי ואהוביי, בראש השנה, יום שהשם ברא את האדם, אומרים חז"ל, ביום הזה אנחנו אומרים השם מולוך גאוס לובש. השם מלוך, השם הוא המלך. גאוס, הגדלות שלו, לבש, הוא שם את זה בלבוש. מה הלבוש של השם? לובש השם אויז. אויז זה התורה, אין אויז אלא תורה, שנאמר השם אויז למו ייתן. התאזר, יוצא תרייג, תרייג המצוות, לא בש השם, אוי זה סעזו, אבטי כהן טייבל בל תימוד, כדי שטייבל העולם לא ימוד, העולם יעמוד, צריך את הלימוד התורה וקיום המצוות. קיום המצוות תלוי בלימוד התורה. יקיריי ואהוביי, הנביא אומר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל הבריאה שנעשה בראש השנה, זה כדי שיהיה תורה בריתי יומם ולילה. הרש"י הראשון בחומש, בראשית בורו אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר רש"י,
בשביל התורה שנקרא ראשית, ובשביל עם ישראל שנקראו ראשית. לכן אשרינו מה טוב חלקנו, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את התורה. כל התורה מבוססת על המשנה. אני רוצה בקיצור לספר לכם שתי סיפורים קצרים שמובאים בדפים שחילקו. שמעת את זה מאבא שלי, זכר צדיק לברכה. היה עיר שקראו לזה לודג'. שם היה הרב של לודג', הגאון הצדיק, רב חיים מייזליש. היה זמן מגיפה, כמו הקורונה. סיפור שלם, קברו מישהו מחוץ לגדר בטעות. הנפטר הזה בא למשפחה וצעק, למה קברו אותי מחוץ לגדר? יהודי, ירא שמיים, למה מגיע לי? הלכו לרב חיים מייזליש, לרב של לודג', לשאול אותו, מה עושים? בתקופה ההיא, להוציא מת מהקבר, זה היה עונש מוות בגלל המגיפה. תשמעו טוב. אמר רב חיים מייזליש, אי אפשר, זה פיקוח נפש להוציא אותו, אני יכול לעשות דבר אחד, אני אלמד עבורו משניות, את זה אני יכול לעשות. עברו חודשיים, אותו נפטר התגלה למשפחה ואמר, רב חיים הרב בלימוד המשניות שלו בנה לי מחיצה של ברזל ביני ובין עיני שקבורים מחוץ לגדר, אנחנו יודעים מי קבור שם, הוא בנה מחיצה במשניות שלו. רואים מכאן הכוח של המשנה שיכולה לבנות מחיצות להיבדל מהחיצונים. היה עוד סיפור שמובא, רב חיים בריסקר זכר צדיק לברכה, היה תורם לישיבה שלו מישהו, והוא ביקש מרב חיים מתנה אחד, שרב חיים מבריסק ילמד עבורו משניות. מסופר, תשמעו דבר מבהיל, רב חיים פעם התקשה באיזשהו משנה, היה לו קשה באיזה משנה, והוא עמל על המשנה, פתאום התגלה אליו אותו נדיב שרב חיים לומד עבורו משניות כל השנים, באותו נדיב שכאן בעולם הזה לא היה לו שום שייכות, הוא שנתן לו את הפירוש על המשנה. נלמד משתי הסיפורים האלה כמה לימוד המשנה יש לה כוח בזה ובבור. אני זכיתי להיות קרוב לרבי מלאלב, זכותו יגן עלינו. הרבי היה אומר תמיד, היו באים אליו תיקון הברית, תיקון הנשמה, תיקונים כאן. הוא אמר, כל התיקונים מונחים במשנה ובגמרא. אנחנו נמצאים עכשיו בסרס ימי תשובה. אנחנו צריכים רחמי שמיים, שבורא העולם יחתום אותנו לחיים, לנו לכל בית ישראל. הדבר הזה שנקבל על עצמנו, שלא יעבור יום שלא לומדים משניות, שזה אותיות נשמה, שנעיר את הנשמה שלנו, הנשמה שהיא חלק אלוהיקאי ממעל, ורק על ידי הלימוד אפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא. שובו ישראל עד השם אלוקיך. ישראל זה הביטוי של הנשמה. בואו נתחזק, נקבל על עצמנו קבלה, שנלמד יום יום את הדף במשניות, והדבר הזה יעורר למעלה רחמים רבים על עם ישראל. הדבר הזה יביא לנו תיקון על כל מה שצריך. הדבר הזה יטהר אותנו, יקדש אותנו, ובעזרת השם, בזכות הלימוד, בזכות התורה הקדושה, נזכה לגאולה השלימה
ולגמר חתימה טובה. תודה רבה לגאון רבי יצחק דוד גרוסמן על דבריו הנפלאים, דבורים היועצים מן הלב, נכנוסים אל הלב. מוירי ורבו ישי, הגמור אומרת, אומר אביי, כשהוא עשה סיים, עבדין היו עם את טוב ולרבונון, וזה היה על מסכת האחת, הוא עשה סיים לכל הרבונון. אנחנו עכשיו נזכה לסיים את כל השישו סדרי משנו, שאלפי יהודים למדו דף משנייס ליועים על ידי המפעל העולמי הקדוש הזה. נזכה לשמוע את הסיום על ידי כבוד קדושה סמורון אדמו מללף שליטה, הנמצא כאן ומפאר את המעמד הנשגב הזה. אמר רב שיה בן לוי, עושית הקודש ברוכי להנחיל לכל צדיק וצדיק שלוש מאו יזבסו אילומס, שנאמר להנחיל אהב יש ויצריסי ממלא. אמר רב שיה מחלפת למוצו הקודש ברוך הכלי מחזיק ברוך לישראל אלה השולם, שנאמר השם אויז להמאיתם, שם יבורך הסמי בשולם. אדרו נחסי את הארץ, ואדרו נחסי את הארץ, ודעת לא נינית שמנסי את הארץ, לנינו מנור לבאם נודם דונוסי. אב נו אדוינו אלה נסדיב ישרוסו, מפיני ופי יזם בישראל. וניקל ונחנו צצייני, וצצו צצייני, וצצמו בישראל. ולא נהיה ידע שמח, ולא נמסך לשמוע. מוי ובחתק מני, מצוסק אלו אלו מלי. אילו מסומך ריקח אלו אלו מלי, למען להיבש אלו אלו. וישב כדאג מרוסון ברכת אדוינו אלו, מדן ריקח ומן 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 סלת בועד. מוי דניה לפניך, אדוינו אלו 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 סיני. שם תוכל כמי יושב אסמד, ולא מיוסד קרונס. שהוא נהיה משכים, הם משכים. הוא משכים די בתורה, משכים די בתאילו ונו. ומול בהם המייל, מונו מול מגר בשר, והם מונו מהם מגר בשר, אני רוץ והם רוץ, מונו מול בישר, ונו רוץ לך, יואל מרבו, שני מרתולים, דרים, משאר הסן, שדום מימים מחצוריהם, נכבו, ירוץ ונכת דמסני, אם שאתה ארצה מסנטרס, ואיני ארצו המחיר, סיימו. אם מילה מתמחובה, יש מנס כאן, זה מסנזר בערב, וסס כל התנום, אמורים תלמיד חומס, כמזר, מנזר, זר, זר, שלטום, שטור, הגושו, פי בזר עושה זר מעטו הדויל מכאן בניקו שגרוסיו נעלה ותן חוי שם שוב ותשמור איסו וכזוי שוי שוייכו ביר מרחו נסים שלנו שכה עם רכם ממנו שוי שוי וכוי ושמואל אדוין זלמי איתן אדוין ובוסם שלהם. קדל ויסקדל שמי רבו. אמן. ואול מדיס עושית לסחדותו לחיו מסייו לסוק לחיו עולמו. למים נקר דירושלם, משך ללך לבגבי, למקה פלחון הנוכו מהר ולסוף פלחון הדשמיו לעשרי. ים נחקית שבריכם מרחיס ויקור, ויעסמו בקונה וגר משיחי. אמן. חייך ומייך ומחי את הכל בישראל בגלו זמן קרובים יומיין. אמן. שמי רבו מבורך לעולם לעולמל מייס ושתבח. ויספור ויסרוים ויסנאסי ויסעתו ויסעל ויסעל שמי דגיד שבריחי לאילו לאילו מכל בחוסו ושירוסו תשברוסו נרמוס דמי ומול מימו יומיין על עשור ורבון תלמדם וכל תמידים תלמדים קומנדוס כמרייס דבאס קדישו ודאם תיבחל עשר ושר אילונו לאינו לכל שלום רב וכינו וחיסו ואח מחי הריחין ומזוינו רביכם וקודו יפקונו מקודם אבי נשמע עבר ואימו יומיין איש שלום רב ושמע חיים טובים לאינו מהכל ישראל ואימו יומיין ויעשה שלום אמרו אמרו ויעשה שלום אלינו הכל ישראל ואמרו יומן. אמן.
שוחפתי, דשאלת לבטוי לוב. הויינתי, נמשל לדם, מחי לא יפחיסו, דידי לא מפחיס. Ain't it a shame that we're not making a difference?
mono ach kim was mer mese bikina shaim mesorim mesorim sam khalai mesorim ya shova vorim mesam khalai bikina shaim mesorim mesorim sam khalai mesorim hoy mesam khalai mit zwa mit zwa mit zwa alle sind da mit zwa mit zwa Oy mir mit einer Scheine mit Zopki da verdorb ich bin da ja schein ich bin da ja schein oy mir mit einer Scheine mit Zopki da verdorb kein Kohl das da schönste mir wo man schera wo fährt Kohl das da schönste mir wie sie was wo fährt Oy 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 oy, ifal urakhame.
תודה רבה למקהלת מלכוס, לבלמנגן רב זלמן ויינברגר, על השירה הנפלאה לכבוד המעמד הקדוש הזה, ביום טוב ולרבונון, אחרי שזכינו לסיים, שסיים כבוד קדושה, סמורון אדמור מלאלף שליטה, אנחנו עוד מעט נזכה לשמוע את ההתחלה של המשנייס, שבעזר השם, רבבות אלפי יהודים מקבלים קבלה חדשה לשנה חדשה, לסיים בעזר השם תוך שנה את השישה סדרי משנו. אתה נתכבד לשמוע דברי ברכה מהגוין הגודל רבי יצחק אזרוחי שליטה, ראש ישיבה סמיר, לכבוד המעמד הגדול. אנחנו מקדמים גם בברכה את הגוין הגודל
הפשרגל שטיימן שליטה, שהגיע לכבד מעמד קדוש זה, יחד עם גדולי ואדמורי אחסידס, ראש האישי ושליטה. אילולי ראיתי, לא האמנתי. ואני בטוח שבורא עולם אומר עכשיו, ראו בניי חביביי, ומשתכחי מצער הדילי, ועוסקין בחדבתה דילי. רואים מה איש אחד יכול לעשות. אני מכיר אותו מהישיבה. ידעתי שהוא כישרוני מאוד, אבל לא ידעתי מה יהיה. העיר אלפים. כוח השתמש בכוחות שלו להעיר אלפים. להידבק בתורה הקדושה. ואני רוצה לומר רק דבר אחד. הגמרא אומרת, ושמתם, אומרת הגמרא ממסרת קידושין, שמתם, שמתם. תורה זוהי רפואה. מביאה הגמרא, שהקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. זה אותו דבר? לא! זה לא רפואה. תבלין זה מה שממתק את הדבר. זה תבלין. אם אני רוצה להשפיע על מישהו רחוק, כשהוא עוסק בתענוגות, ואומר לו, יש גיהינום, הקדוש ברוך הוא רואה, אבל הוא עסוק בתענוגות. אני אומר לו, אדרבה, תמשיך להתענג, אבל אני אראה לך מה זה תענוג. תמשיך, אני רוצה שתמשיך להתענג, אבל בא ואראה לך מהו תענוג. אין תענוג בכל העולמות כמו לימוד תורה. ואני פונה גם לבני תורה, שמאוד מאוד חשוב שיקבעו לימוד של משניות. כשמבינים צו את המשנה, רואים מה זה שס, רואים מה זה תוירו שבעל פה. אני מברך את ידידי חביבי, לך בכוחך זה, והרבה דברים נפלאים תצליח לעשות. לא רק משנה, אלא כל מי שישמוד משנה יהיה לו חשק להתענג גם בסיום השס בבבלי ירושלמי. אין תענוג כזה כל לחי. זכינו לשמוע
את דבורוב של רויש האישי והגוין רבי צחוק אזרוך השליטה דיברויס היועץ מליבוי התואר ואיליב את המוני היהודים המקשיבים לנו בכל העולם להצטרף לסיום המשנה לשנה הבאה שבעזר השם נתחיל עוד מעט כאן בממד הקדוש ואתה נשמע דברי ברוכה מהגוין הגודל רב שרגא שטיימן שליט"א שהגיע איתנו לפאר את הממד החשוב הזה אנחנו לפני יום קיפר. מי תמיד התפלל בעדינו ביום קיפר? כהן גודל ביום הכיפורים. האיש הכי קדוש, אפילו לא ולאמו לא איתמו, מן המקדוש לא יצא, האיש הכי קדוש נמצא במקום הכי קדוש, בקודש הקודשים, קודש הקודשים. אמר שם שם המפורש, ביום הכי קדוש, ביום קיפר. הוא התפלל בעדינו. לכאו איזה הפסגה, המדרגה הרוחנית הכי גבוהה שיהודי יכול להגיע. האיש הכי קדוש, ביום הכי קדוש, במקום הכי קדוש, ואף על פי כן, הגמור אומרת שיש אחד שיהיה דרגה רוחנית יותר גבוהה ממנו. הוא אומר, בסוף אויריאס, משנה, ממזר תמיד חוכם, קוידם לכהן המורץ. אחד שהוא תממזר, זה המשפחה הכי שפלה, אבל הוא תמיד חוכם, הוא עדיף מכהן גודל, שנמה יקורים מפנינים, מכהן גודל שנכנס לפני ולפנים. הוא יותר חשוב, אחד שלומד תורה, יותר חשוב מכהן גודל שנכנס לפני ולפנים. האיש הכי קדוש, במקום הכי קדוש, ביום הכי קדוש, אבל מי שלומד תורה הוא עוד יותר ממנו, עוד יותר ממנו. יקורים מפנינים, יותר מכהן גודל שנכנס לפני ולפנים. צריך לזכור, מי שלומד תורה, יש לו מדרגה רוחנית הכי גבוהה שיכולה להיות. יעזור השם שתזכו הלאה, נמשיך לעסוק בתורה, תגיעו למדרגות הכי רוחניות גדולות, ותזכו לכולם לשון התורה. אנחנו רוצים להודות לגאון הגודל, הרב שטיימן שליט"א, על דיברותיו במעמד זה, על דברי הברוכה שיחולו על המעמד, על אלפי היהודים שמקבלים להתחיל דף ליום בלימוד המשנייס. אנחנו נמשיך עכשיו בפרקי שירה וזמרה עם הבעל מנהג רב זלמן וויינברגר, ביחד עם מקהלת מלכוס, אחרי זה נשמע את הבעל מנגן רברי ובר, נשמע עוד בעלי מנגנים, מוירי ורבויסאי, יש לנו עוד לילה ארוך, עוד מעט יהיה הסיים שנשמע בעזרת השם, מאחד מגדוי ליד מוירים שליטה. אבל לפני שנמצא את השיר, יש לנו מצגת של גדוי לישראל, מה שאמרו על המפעל הקדוש, דף ליום שס בשנה שישו סדרי משנה. מוירי ורבויסאי, תציצו בעיניכם כמה דקות על דבריהם של מורונו ורבונון, סורי התוירו והחסידוס, שלא יכלו להיות כאן, אומרים את דברם ומברכים את כל המשתתפים העומדים להתחיל את המשנייס. יש לך רבע שעה? כן, כן, 15 דקות. בין לבין. בין ארוחת בוקר לסדר א', כמה דקות עד שהמים לקפה ירתחו. בין סדר מוסר לבורחו. רבע שעה עד שהחברוסה יגיע. כמה דקות שבשבילך הן הזדמנות להשקיע בעצמך. לנצל את הזמן, להרוויח ידע מקיף, לקנות עולם, ולסיים שס משנייס בשנה. להגיש 10 דקות ביום, ללמוד דף משנייס, שמסודר בצורה מאירת עיניים,
עם פירוש מאוד מאוד נוח, בתוך שנה, בלי שום מאמץ, מסיימים את השיש עושים רמישנה. לוקח אותך ביום רבע שעה. יוזמת לימוד שישו סדרי משנה נוסדה על מנת לאפשר לכל אחד, נער ואברך, צעיר וזקן, ישיב ובוחר באיש עסקים, לסיים בתוך שנה אחת לימוד שישו סדרי משנה. ואין קץ, ואין ערך, ואין דמיין לתלמיד חוכם שיבוקי במשנייס, לתלמיד חוכם שאין יבוקי במשנייס. רק ידיעת השס, ידיעת הדברים, זה דבר חשוב מאוד, וגם מדרבן. להתמדה בלימוד התורה, ושכר גדול יש. אילו זה השלכות מעל ומעבר ללימוד עצמו, לקשר קשר חדוק, השס כולו, בסוף כל השס הוא פירוש על המשנה. אבל איך? איך מסיימים שס משנייס ברבע שעה ביום? כל יום תאריך על הדף, התאריך שומר עלינו, דף ליום, עם פירוש. יש את זה בספר, אפשר בתפילין או בנסיעות, לשים את זה כל חודש חוברת, ויש גם שלושה חוברות, וככה אנחנו מסיימים את השס בשנה. יש לוח יומי, ככה בכיס אפשר לראות כל יום עם כל סוג משנה יש ללמוד ולסיים את הדף ליום שס בשנה. אז בוא הצטרף למאות אלפי הלומדים בארץ ובעולם המשקיעים כל יום רבע שעה בלימוד הדף היומי משנייס וחווים עונג יהודי צרוף. אדוינו יויז לעמו איתן, אדוינו יבוא איך ישמו בשולוין. אז מה זה רבע שעה בשבילם? הרמת סיפוק שלי במיר הבחורים זה מטורף, בחורים עשו את זה, השקיעו, בסוף הגיעו את זה. בחמש דקות שלפני סדר א', ארוחת תרא, בחורים יושבים, השקיעו בחברוס, אז כאילו לא, בליל שבת, יושבים, לומדים, בחורים מגיעים עם סיפוק, וואו, סיימתי עוד שעה, עוד מסכת, עוד פרק. מודרים שאלף דאלם זה אין לי הצפונת, זה נוגעוף מהמצע לברוך הסבניתו יראה, עוד זה נזריך לזן, שמסיים זין, איזין תראית אני מזמין אותך בעוד שנה לחגוג גם כן ולעשות סיום השס משנייס, שנה הבאה, סיום השס עולמי. תתחיל מהיום, רבע שעה ביום, כי בשבילך רבע שעה זה נצח. דף ליום, שס בשנה. Ilo edaya
צרום אנחנו מקדמים בברכה את הגאון הצדיק רבי יומי פינקל, משגיח ישיבה סמיר שהגיע איתנו להשתתף במעמד זה. מוירה ורבו ישראל, לפני שאנחנו נמשיך בפרקי השירה עם הבא למנגנים ברי ובר והנער המנגן בן ציין קלצקין, בעזר השם שינגנו כאן לכבוד המים הציר מיום הטוב ולרבונון ציר משס משנייס, אנחנו נשמע את הגאון ממזקי יורבים, רב מנחם מנדל פומרנץ, ריש מסיפטה אויז ואודור, שמזכה את כלל ישראל בחיבורים הגדולים, החל מהשס ועד ספרי האחרונים, יבוא ויברך את הקהל במעמד קדוש זה. ברשות מרנן ורבנן, ציבור החשוב, ברשות היוזם המייסד הרב שמואל אלפרין. בימיו האחרונים שרב צבי אלימלך מבלוז'וב, כשהוא שכב על מיטתו ראו אותו ממלמל פרקי משניות כמו ילד קטן. המקורבים שהתפלו שאלו אותו, מה זה הדבר הזה? והוא אמר, כל הפחדים שיש לאדם בעולם ביום פקודה כשהוא עולה למעלה זה כאפס וכעין לעומת מה שיש. אבל מי שיודע 10 פרקי משניות בעל פה לא פוחד משום דבר. כמה מתאים מעמד סיום המשניות שיזם הרב אלפרין
בעשרת ימי תשובה. לא בכדי אמר הרבי מבלוז'וב 10 פרקי משניות. רבבות יהודים בכל העולם לומדים פרק ליום במסגרת החוק לישראל. הרב הלפרין הוא מי שיישם את המציאות הזו ללמוד יותר מפרק, שזה בדיוק ההבדל בין מי שעובד אלוקים ללא עבדו. מוסיף פרק אחד, מוסיף עוד יותר. כמעט שני פרקים ביום, 528 פרקים יש בשישה סדרי משנה. אומר המגלה עמוקות, זה גימטריה המפתח. מי מאיתנו לא צריך כיום מפתחות? הגמרא אומרת שהתורה ויראת שמיים זה מפתחות, אבל זה המפתח האמיתי. הוא זכה לתת לנו את המפתחות. בימי בין הזמנים ראינו מאות ואלפים של נערים צעירים יושבים ועוסקים במשניות. אלו המפתחות שאנחנו צריכים כעת לזכות לשנה טובה, לגמר חתימה טובה, לראות בשוב השם לציון ברננה. תודה רבה להגאון רבי מנחם מנדל פומרנץ על דברי ברכתו בממד חשוב זה. כאן המקום גם להזכיר את הרב ישראל כהן, שהוא החל עם המיזם החשוב דף ליום, וברוך השם אנחנו ממשיכים עכשיו במפעל הקדוש דף ליום ש"ס בשנה, שנמשיך בעזר השם הרבה יהודים ללמוד את הש"ס ולסיים תוך שנה. אנחנו נמשיך לשמוע עכשיו פרקי שירו וזמרו מהמעמד הגדול, מפי הבעל מנחם רב ברי ובר, ואחרי זה רב ציון קלצקי בניגוני היומים הנרואים והקדושים. אנחנו מבקשים מכל הציבור, כל אחד שיתפוס את מקומו וישב וישיר ביחד בשמחו של תוירו.
תודה רבה לבעל מנגן, ברי ובר, יחד עם הקהלת מלכוס, על הזמירות, שירויס, לכבוד המעמד הגדול. אתה נזכה לקדם בברכה את כבוד קדושה, סמורון אדמו מרחמסטריף כשליטה, שהגיע לכאן במיוחד למעמד כדי להתחיל את סיום המשנייס. אנחנו סיימנו ועכשיו תהיה התחלה, ורבבות אלפי יהודים יתחילו את המשנייס ביחד עם כבוד קדושה סמורון אדמו מרחמסטריף כשליטה. Jetzt eben nur der Marzahn.
נסי פסחון המחזו. רב שרף, הגוי שזכה מכן, בשעת עושה, אני עשה חיד, המסע המגוון משנייס, בי פתונוך המון משנייס, הגוי, הגוי שזכה, בשעת עושה, אני דמיניין, נו, רב שרף, מזוי חזה, אני בית רמם שחזה, אני תעקה, נלמד ללמה, נשמונה, סקולה תירה קדושה. זו זה ליגה משנה, מי מושג קוירי נשמם בערביס, ואין להם פתאום צילנן קרישמי בערביס, משו שהקויאנים נכנוסים לאכול מתחימוסו, ואין קויאנים ורן טוי, שתומוסים לבין טו מדף זה דובר, זה טוי וזה גן תפילה, אז יברת מסיברת בנחת, כן זה עשם תרימה, עד סעיף השמור הראשונו. דברי רב לזר, אז רב לזר אל תמשוך בכל סגינון הבנחת, ומלא קצת, וחכו במה אמרים, חכו במזום עד חצויס, וכן מישחסוס כמן לנקרישמה, רב גם לי לא אמר, רב גם לי לזוק עד שיאללה עמיד השחר, ימשוך בו חידותי שגם שנחת ומנשן זה נליגן שגם שנחת מייסה שבוי בונו ויסמישתה ומזום נשגלן כאן קרישמה אומר לא אלו יקרין ישמע שגבי נוחצוס אבל זה מפריץ את דף שכנן לעניין אמר להם אם לא יאומו אולו עמוד השחר חיוב אם אתם יקרויס אפילו את רבון המוזיק תת חצויס יסנור הגדר אבל זה נשתיק עם זה יסנור נשתיק עם זה אז אמית גם יש נדוק דוויית אז נשתיק עם זקן אווירה אבל רבון הזה נויכת מועד אז אז קרישמה זמן קרישמן מזה למועד הנועס השחר. לא איזה בלבד, לכל מה שאומר יחכו ממד חצויס, מצפוסו נשיאה למועד השחר. אמרת וזכחו מזומד חצויס, זה מצווה השם למועד השחר. איך תחלו מבורים, מצפוסו נשיאה למועד השחר. זה מצווה זה גם צנחת, השיעה למד השחר בכל הנחולים לימכות מצבוס לנה שיעה למד השחר אין זר ויש ים ולילו זה מצווה למד השחר אם כן לא מאום רחו ממד חצויס ולארכי גיסו אלו מנעביר נמשל ותקה המזל תקה זוי חזן, תקי נוחם אונה במשנייס, מסיים זן, דם שאל ותקי ועל המזלח משתתף נשיר משנייס, ונבקסים קרויס את המדיר חכומים ירי שמיים, מתמיד אסטייבס זוי חזן, שמקיים זן כל התורי כאילו דם שאל אלף נסחיס ורבין הקודו, יש בסערות גימחת משנייס ונזוי חזן את הקץ לגיל השלם ימי ומני שנס גיל וישיה נמשף נענה זו גולפמאום תגיד גבין שיעו רגמר שים את אויבה
יקריב מכם, מכם קרבן, קרבן לשם. הודום, הודום, כי יקריב מכם, מכם קרבן.
אבוי סך השירתי תואיסי תואיסי ירושלים זה לב העולם. ריבונו של עולם, אנחנו שבורים, אנחנו מתגעגעים. זה בנק מזך תתה יש דו נוח זה גנצה זך בכלל ישראל אפילו זה מרוס שפריצן צריסן צברוכן תתה זה ולמן עודי אוי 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 אוי
עם כל זה, אנחנו מודים לך. לא ירצית כסינו, אנחנו מפילים תחנוננו. כי על רחמך ורבים. אנחנו מפילים תחנוננו לפניך ריבון כל לא ירצית כסינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך
אני רוצה להזמין בנצי קלצקין על הבמה. ברוכת ועדינו ילי היני מלך עולם בוירי פרי הגופן. לחיים, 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 אתם לשולם. בשמו יעקב. השנה הוא היה באומן, אני הייתי בירושלים. Bye.
Le damarimo
בענן כבודך על עם קודשך לדבא בבירימה Dabarima Banan kvoidech Alam kodishech Ledawa barima Oh,
אנחנו רואים כאן את השירה לכבוד הסיים, את האיסלס, את השירויס וסישבורויס. איזה ניגון הרגש ליום עם הנרואים. מוירי ורבויסאי, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה לתת תודות. קודם כל, האיש שיושב כאן משמאל, הוא לא רוצה שנגיד לו תודה, אבל אנחנו ניתן לו ברכה במקום תודה. אני אברך אותו בשם הציבור הקדוש, שהוא לקח על עצמו את המיזם הגדול, והציבור יענה אמן. הרב החוסיד רבי יצחק שמואל, בן ברטינה סימונה אלפרין, שיזכה השנה. רגע, רבויסאי, ממשיכים, עוד לא לקום, יש עוד לילה ארוך, רגע. מאיר ורבויסאי, עוד לפני הברכה אנחנו נעשה שני הפריימריס. היה דיון במערכת הפקה, האם לסיים ב-11 ורבע או רבע ל-12. אמרנו, נשאל את הציבור, מי בעד לסיים 11 ורבע שירים את ידו? מי ברבע ל-12? הסיום ניצח, אנחנו ממשיכים עם ברי ובר ובן ציקלצקין ורב זמבל. רבויסאי, רק תודות. אני אברך את האיש עומד מאחרי המיזם הגדול, הגאון החוסיד רבי יצחק שמואל בן ברטינה סימונה, שיזכה לשנה טובה. לבריאות איתנה, שיזכה להמשיך להגדיל תורה ולהדירה, והקדוש ברוך הוא יסייע בעדו, שילך לממן את המפעל הגדול, ועוד מאות אלפי יהודים יצטרפו למיזם הקדוש. רבו ישי, זה לא נגמר כפי שאמרנו, ניתן רק תודות קצרות לעיריית ירושלים, ראש העיר משה ליאון, ישראל קלם, הרב שימי רוזנברג, מוטי בוקצ'ין, והגדול המפיק, ברוך שכטר. תודה רבה לכולם. אנחנו ממשיכים בשירה, כפי שהציבור הכריע, עד רבע ל-12. בעלי המנגנים בבקושה. רבויס, שיהיה לכם ולכולנו גמר חסים הטובה. אגיד גבן שיעור.
I'll
יבוא רב, רב שמוליק אלפרן. איי, תדידי, לי, לי, תדידי, על הבמה, בבקשה. Alcohol, red, big red, oh, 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 oh
ich will sein, wenn alles ist. Gewaltigen allein Ach, wie schein, ach, wie schein, ach, wie schein Wie mich hier jagen, wie du mätig ein Hoi, so schön sein, so schön sein, so schön sein Der Schäfer wird gewaltigen allein Ach, wie schein, ach, wie schein, ach, wie schein Wie wir ein und wie ein Mann, wie ein Mann Oh, ja, schon ich schäle ich und du Ach, schon ich schäle ich und du Ach, schon ich schäle Yeah!
מזל טוב, מזל טוב.